שלום. בתרגול הזה נתמקד בנקודות שכדאי לנו לזכור בנוגע להבדלים בין השפה היומיומית המדוברת ששגורה בפינו לבין השפה הלעיתים דומה ולעיתים זרה של השיח המדעי. כשאנחנו בוחרים לדבר עם ציבורים שהם מחוץ לתחום המומחיות שלנו, כגון המשפחה שלנו, אלא אם כן כולם בעסק המשפחתי, חברים, קהל רחב וכדומה, אחד הכלים שעומדים לרשותנו, שבו אנחנו נשתמש כדי להסביר, לתאר, ליצור תמונה בדמיונם של בני השיח שלנו, הן המילים שאנחנו נשתמש בהם. אחת הבעיות שעולות משימוש במילים הן שלפעמים אנחנו בכלל לא מודעים לכך שהפרטנרים שלנו לשיחה לא מכירים את חלקן, או יתרה מכך, יש להם הבנה שונה של המילה או המושג ממה שאנחנו מתכוונים כשאנחנו משתמשים בה. בנוסף, מודעות לשימוש בז'רגון חשובה כדי לא לגרום לקהל שלנו להרגיש שמדברים להם מעל הראש או לא פונים אליהם בכלל, ואז בעצם המידע שיש לנו להגיד זה לא בשבילם. כשאנחנו מדברים על המילים או המשמעויות השונות שיכולות להיות להם, יש חשיבות מאוד גדולה לשפה שאנחנו משתמשים בה. אני אתן לכם דוגמה. למשל, אם אנחנו מסתכלים על המילה שיש לנו פה, positive trend, מגמה חיובית. חיי היום-יום, וואלה, נשמע טוב, דברים משתפרים, הכל טוב. אבל כשאנחנו מדברים בשפה מדעית, מגמה חיובית יכולה להיות גם יותר תאים מתים, יותר עכברים מתים. זה עלייה, מגמה של עלייה במשהו, זה לאו דווקא אומר שזה בהכרח טוב. דוגמה נוספת לזה היא המילה ערכים, values. כשאנחנו מדברים על ערכים בחיי היום-יום, שאנחנו מדברים על חברות, על אמינות, על ערך חיי האדם, כל מיני דברים כאלה ערכיים. אבל אנחנו משתמשים באותה מילה, גם בתחום המדעי, אבל שם אנחנו מדברים בכלל על מספרים. אז לפעמים המילים שאנחנו משתמשים בהם, שאנחנו משתמשים ומשתמשות בהם, יש להם משמעות שונה בקונטקסט שאנחנו משתמשים בו, אם זה בשפה המדעית ואם זה בשפה היומיומית. והדבר הזה יכול לגרום לפעמים לבלבול. אנחנו לא מודעים לזה שאנשים חושבים על משהו אחר כשאנחנו משתמשים במילה. הם חושבים שהם מבינים את המילה שאנחנו משתמשים בה, אבל אנחנו בכלל מדברים על משהו אחר. אבל שימו לב, הכוונה היא לא להכחיד ז'רגון לגמרי, אלא דבר ראשון, להיות מודעים לתדירות השימוש בו. לא להשתמש בו יותר מדי. להיות מודעים לזה שאנחנו מספקים הסבר ברור ונגיש לקהל כדי שיבין את המשמעות של המילה או המושג שעשינו בו שימוש ולא יתבלבל עם משמעות אחרת. ואנחנו רוצים גם ליישר קו. כשאנחנו מדברים עם קהל גדול, מעורב, אז יהיו כאלה שידעו מה המשמעות ויהיו כאלה שחושבים שהם יודעים, אבל כשאנחנו אומרים מפורשות למה הכוונה, אנחנו שמים את כולם על אותו דף. נקודה מסוימת נוספת שמתייחסת לדרך שבה אנחנו מציגים את המידע המדעי, היא המבנה או סדר הדברים שאנחנו רגילים להגיד. אמירת הנקודה העיקרית שלנו בתחילת השיחה וללא התחכמויות עוזרת מאוד להכנסה של מידע טכני ומקצועי להקשר. מדענים וחוקרים ידועים לשמצה בקבירת המסר תחת הרקע, ההיסטוריה, מה שהיה ידוע ממחקרים קודמים, כי בסופו של דבר בין היתר ככה לימדו אותנו לעשות באקדמיה. אבל צורת ההתנסחות הזאת מתאימה לרוב לכתיבה של אבסטרקט או מאמר אקדמי, היא קצת פחות מתאימה לשיחה. לכן אנחנו צריכים לתרגל, בניגוד למה שהכשירו אותנו עד כה, לתת את השורה הראשונה, את השורה האחרונה, כבר במשפט הראשון. בצורה כזו, גם המאזינים שלנו שיאבדו את הקשב, הם יקבלו את המסר העיקרי כי הוא נאמר כבר בהתחלה. בהקשר הזה, הכי חשוב, אל תקברו את המסר. אמרו אותו ישר בהתחלה, ומשם תבנו את המשך השיחה. כדי להקל עלינו בהפחתת הז'רגון, בקבוצת המחקר של תקשורת המדע בטכניון פותח כלי ממוחשב שמטרתו היא לסייע לנו לזהות מילים שהן שכיחות ומוכרות, ובהן נוכל להשתמש בחופשיות, לעומת מילים שהן נדירות בשיח היומיומי שלנו, ולכן סביר להניח שיחשבו כז'רגון, ולא יהיו מוכרות למרבית בני השיח שאינם חולקים איתנו את תחום העבודה או המחקר. לכלי הממוחשב הזה אנחנו קוראים הדיז'רגונייזר, וכמו שהשם מעיד, מטרתו היא לעזור לנו להפחית את השימוש שלנו בז'רגון. אז איך אנחנו עובדים עם הכלי הזה של הדיז'רגונייזר? אנחנו נכנסים לאתר, יהיה לכם את הלינק בהמשך,
ואנחנו בוחרים באיזה שפה אנחנו רוצים לבדוק את הטקסט שלנו. אם אנחנו רוצים באנגלית או בעברית. אם אנחנו רוצים לעשות את זה בעברית, אנחנו הולכים ולוחצים פה למעלה על העברית, בוחרים באיזה שנים אנחנו רוצים לבדוק את המילים, באיזה טווח זמן המילים האלה הן ז'רגוניות או מוכרות. אנחנו יכולים לבחור להעלות קובץ טקסט, או פשוט להעתיק או לכתוב את הטקסט שלנו בתוך התיבה, וללחוץ Enter. ומה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל את המסך הבא. במסך הזה מה שאנחנו רואים זה את הטקסט שהכנסנו פנימה. מקודד לפי צבעים, 3 צבעים. צבע שחור אומר שהמילה היא מוכרת, ואנחנו לא צריכים להסביר אותה, היא לא נחשבת לז'רגון, כמו למשל אנרגיה, אטום, מימן, מילים כאלה שהן שכיחות. אבל יש לנו את המילים שמסומנות בצבע אדום, והן מילות הז'רגון שלנו, כמו האלקטרודינמיקה. המילה אלקטרודינמיקה היא כנראה מילה שמרבית האנשים בארץ לא יכירו אותה, ואותה אנחנו נצטרך להסביר. היא נחשבת כז'רגון. המילים שמסומנות בצבע כתום צהבהב כזה, הן מילים שהן חצי ז'רגוניות, שאחוז גדול מאוכלוסייה סביר שיכירו, אבל הן עדיין לא שגורות בפי כל אחד, כמו למשל מיקרוסקופים. מה שאנחנו נקבל גם בצד זה את מדד הקריאות של הטקסט שלנו. עד כמה הטקסט שלנו נגיש וברור לקהל הרחב. המטרה שלנו, כלל האצבע, זה שמספר המילים, אחוז המילים שהן מוגדרות תחת הכותרת של נדיר, rare, יהיה בסביבות 2%. יותר מזה, זה אומר שהטקסט שלנו קצת יותר מדי קשה לקריאה. אותו הדבר אנחנו יכולים לעשות גם עם טקסטים שהם באנגלית. גם פה אנחנו נקבל את אותם צבעים שעם אותה משמעות ואת הדירוג של הטקסט שלנו, ששוב אני מזכירה, המטרה שלנו שהטקסט שלנו יהיה עם לא יותר מ2% של מילים נדירות. מקווה שהכלי הזה יעזור לנו בהמשך.